מספר אנשי שמאל ישראלים הודיעו שהם מתכוונים בגופם להגן על יאסר ערפאת. בוקר טוב, אורי אבנר. בוקר טוב. אתה עומד בראש האנשים האלה שמוכנים בגופם. זה מה שאתה אומר, יבואו לסלק אותו, אני אעמוד שם, אני מוכן להיהרג למענו? כן. זה לא למען יאסר ערפאת, זה למען מדינת ישראל. מפני שרציחת יאסר ערפאת תגרום לאסון שאת סופו מי ישורנו. הוא ימנע שלום למאה השנים הקרובות. אנשים לא מודעים לעוצמת האירוע הזה. זה יהיה אירוע היסטורי שיחיה בזיכרון הדורות. זה לא עוד מעשה אחד מני רבים. זה מעשה שהוא ישנה את מהלך ההיסטוריה. מר אבנר, אתה מדבר על חיסולו האפשרי של ערפאת. איך אתה מתייחס לכוונה לגרשו? אין שום כוונה כזאת. צריך להיות ברור לחלוטין. אין אדם אחד בצמרת הפוליטית והצבאית של ישראל שמתכוון לגרש את ערפאת, מפני שזה מעשה כל כך מטופש, כל כך אידיוטי, שזה בכלל לא יעלה על הדעת. אתם רוצים שישחררו את ערפאת מהכלא שלו במוקטעה, ותניחו לו לפתח פעילות בינלאומית אצל פוטין ושרדר ושיראק. זה דבר לא עולה על הדעת. אפשר לומר הרבה דברים על אריאל שרון, הוא איננו טיפש. אורי אבנרי, זו פרשנות שלך, וזה לא ממש משנה, כי יאסר ערפאת אמר שאם יבואו לגרש אותו, אז הוא יעדיף למות ממילא. בוודאי. ואני שואלת אותך, למה אתה מוכן בגופך להגן על האיש הזה, שגם אלה שרוצים לגרש, שלא רוצים לגרש אותו, יש קונצנזוס, האיש הזה הוא אויב השלום. הוא האיש שלא ייתן שיהיה כאן שום מהלך של שלום. הוא זה ששולח מרצחים. קונצנזוס לא עושה עליה רושם. ראיתי בחיי הרבה קונצנזוסים שהופרכו לחלוטין. זה לא סתם קונצנזוס, אומרים לך אנשי המודיעין הישראלי, האיש הזה הוא המחבל הראשי בתהליך. היה קונצנזוס שאין עם פלסטיני. לא קיים, יוק. היה קונצנזוס שלעולם לא תקום מדינה פלסטינית. היום יש קונצנזוס עולמי שתקום, ואריאל שרון לפחות מתחזה כמי שמסכים לזה. היה קונצנזוס שאסור לנהל משא ומתן עם אש"ף. ממשלת ישראל עשתה הסכם עם אש"ף. הקונצנזוסים האלה באים והולכים, הם לא מבוססים. אורי אבנרי, ברשותך, אתה ידוע בביקורת הנוקבת שאתה מותח על ממשלות ישראל, ולא חשוב אם זה היה שרון או שמעון פרס או כל ראש ממשלה אחר, אבל אני לא שומע אותך מותח ביקורת על ההתנהלות של ערפאת. לערפאת אין חלק במצב הקיים, הכל בסדר, כל מה שהוא עושה, כל מה שהוא אומר. טענותיי הם לממשלה שאני בחרתי. אני לא בחרתי ביאסר ערפאת, העם הפלסטיני. אבל אתה בא ואתה מתייצר, אתה נוסע למוקטעה, אתה אומר אני אגן בגופי על האיש הזה. הוא הנשיא הנבחר של העם הפלסטיני. אם אנחנו רוצים להשיג שלום עם העם הפלסטיני, מוכרחים להשיג שלום עם האיש שהוא יכול. בסדר. יכול לעשות את השלום. זה מובן, אבל אני רוצה להבין אם אתה מסכים עם כל מהלכיו וכל אמירותיו. אני לא מסכים עם כל מהלכיו של אף אדם בעולם, גם לא של עצמי. אתה אומר לו את הדברים האלה כאשר אתם נפגשים? בהחלט כן. הוא לא נראה לך איש אחראי למדיניות הטרור שמשתולל כאן? בהחלט לא. בהחלט לא. יאסר ערפאת הוא האיש, אני מכיר אותו 30 שנה בערך. ב-30 שנה אנחנו באיזשהו מגע. הוא האיש שהביא את העם הפלסטיני למפנה ההיסטורי לוותר על 78% של הארץ שנקרא פלסטין, ולהסתפק ב-22% במדינתו. זאת היסטוריה, אדוני. אין דבר כזה היסטוריה. כשהוא צריך היה להחליט, הוא החליט לא לקבל את ההסכם הזה ולחזור לדרך הטרור. ומאותו רגע הוא מנהל פה מדיניות רצחנית של טרור. ההסכם יושב לידך אב שביתו בנס. חיה ניצלו מאותה מדיניות, בדיוק. תכף משוחח איתו. היא כבר יומיים הייתה מחוסרת הכרה בנס חזרה לחיים. ואתה אומר לידו, אני מוכן בגופי להגן על רב המרצחים. ליבי אל האב הזה ולכל האבות והאימהות. הרי כל פעולתנו מכוונת לשים קץ לאלימות הנוראה הזאת. לשים קץ למעגל הדמים של חיסול, פיגוע, חיסול, פיגוע. הרי מוכרח להיות פעם קץ לזה. אנחנו רוצים שמול האב הזה, או אחרי האב הזה, התעצבו עוד אלפי אבות אחרים שנקרא להם אותו הדבר. הרי הם מוכרחים לשים קץ לזה, ולהאשים את אנשי השלום במצב של האלימות, כשכל פעולתנו היא לשים קץ לאלימות, זה מוזר.